לכם צעידה, מבעוד שלושת ימים אתם עוברים לזכור את הדבר אשר ציווה אתכם משה, עבד ה'. ואתם תעברו חמושים לפני אחיכם, כל גיבורי החיל, ועזרו את ארון הברית, ועברו לפני האב תדעון, כי אל חי, שמש בגבעון דום, וירח בעמק איילון, ואל תחתו. ככה יעשה אדוני לכל אויביכם, הנה האבן הזאת תהיה בת לעדה, כי היא שמעה את כל עברי אדוני אשר דיברתם. אל תעמודו, רדפו אחרי אויביכם וזינבתם אותם. יש משהו שלמדתי ממורי ורבי משה עליו השלום, הוא הקשר בין אמונה לאהבה. כמו שנלחם על הייעוד, כך נלחם על אנשיו. שומע אני את דבריי אשר דיברתי איתכם אז, כאשר השם הציבני בראש המחנה. מודה אני כי הייתי קשה איתכם כמו סלע המצבה אשר הקמתי בשכם. אך השם הוא עדי, בכל נפשי לבבי ומאודי אהבתי כמורי ורבי. את שומרי הברית וגיבורי החיל, עובדי האדמה, הזקנים והחכמים, עם נבון אתם, אשר השם חי בקרבו ורוח יתרה בו. ואנוכי מתי ערירי, לא נשאר לי דבר מלבד התרועות והניצחונות שהשם נתן בידי עבורכם. אך לא נעצבתי, כי אתם כבודי נושאי שמי וממשיכי דרכי. אבונכם הוא אבוני, ניצחונותיכם הם ניצחוני. חזקו ואימצו, אל תראו, האמינו, גם אם רבים עוד יקומו עליכם, כל אשר תעשו, תצליחו. עזרו את אחיכם, כי עתידם עתידכם, והצלחתם הצלחתכם. אז יעשה השם בקרבכם נפלאות.